פגשנו עם הרבה מאוד חולים. את יכולה לשחרר את עצמך מהחלק הזה. תודה. בריאות, תרגישי טוב, מרב שלם. תודה רבה. ששוחחת איתנו. תודה לכם, יום טוב. דוקטור רנגל, את יודעת, זה קצת, אנחנו בוחנים הכל דרך פריזמת המיטות בבתי החולים. יש עוד המון אנשים כאלה שיסחבו אחרי הדלתא הזה הרבה מאוד תופעות לוואי. נכון, אז קודם כל אנחנו יודעים שגם למחלימים יש תופעות אחרי ההחלמה שנמשכות לפעמים הרבה זמן. לרוב אין, לרוב מחלימים ואז אין בכלל, אבל חלק כן נשארים גם עם חולשה וגם עם תופעות כמו שמרב תיארה. מה שחשוב שהיא אמרה, וזה צריך להדגיש כאן, מי שמרגיש לא טוב ויש לו באמת סימפטומים כאלה, כמו חום, כמו חולשה קיצונית, גם אם הוא מחוסן, כן ללכת להיבדק, זה ההמלצה שלנו, ללכת ולעשות בדיקת קורונה. לא סתם נפתחו כל הווק וכל הבדיקות שעכשיו אנחנו עושים, כי אנחנו רואים שיש באוכלוסייה... אנחנו גם רואים את המספרים, כמחצית מהנדבקים הם אנשים מחוסנים. מה זה אומר שאנחנו כפסע מהחלטה גורפת על בידוד לכל מי שנחשף, גם למחוסנים? יכול להיות, על זה הדיונים באמת. יש עכשיו כמה דיונים. קודם כל על הנושא של תו ירוק, באיזה היקף, איפה הוא יוכל, על מי הוא יוכל, על הנושא של מניעת התקהלויות, רק בלא מחוסנים, בכולם. הנושא הזה של חיסון שלישי גם הוא בדיונים, עכשיו מדברים על מושתלים ומדוכאי חיסונים לתת חיסון שלישי, אבל אני מניחה שגם הדיון הזה ייפתח לכולם, בטח כשיהיה התאמה של החיסון גם לזן הזה, ואלה הדיונים כרגע. דוקטור אנגל, נקווה שלפחות המחלקות לא יתמלאו. נזכיר, נכון, איתן יצאנו לדרך עם הדאגה למחלקות בינתיים. תודה לאל, הנתונים מעודדים יחסית. כמה שפחות חולים קשים ותמותה, נכון. דוקטור ענת אנגל, מנהלת בית החולים וולפסון, תודה שהגעת אלינו לאולפן. אנחנו לחדרה עכשיו, שם נמשכים החיפושים מאז אמש אחרי נער בן 17 שנכנס לחוף הים, אתמול נכנס למים.